הדבר השני, זה סמכות הנוגעת ליכולתה של המדינה לחלק משאבים. למשל, כאשר היא רוכשת מוצרים ושירותים. היא רוכשת מוצרים ושירותים, היא צריכה לשלם תמורתם. לקח לי 4 שנים, לי ולאלפים בחשב הכללי, לעבור על כל האלפים של פטורים ממכרז, שכל מיני גופים קיבלו. אגב, איזה גופים, גדולים או קטנים? אני תמיד צוחק, אני אומר, אני לא מכיר אף פקיד אוצר שחלום חייו היה ללכת לעסק קטן. אני מכיר כאלה שהלכו לעסק גדול והפכו אותם לקטן. אבל אני לא מכיר כאלה שזה מה שעמד בראש מעייניהם, ללכת לעסקים קטנים. אז אם חשבתם שמי שקיבל את הפטורים היה עסקים קטנים, אתם טועים. גילינו פטורים, התקשרויות של 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה. כשביטלנו את הפטור, עשינו מכרז, חסכנו מ-30 עד 90%. זה דרך לחלק משאבים. יכולתי לספר לכם כל הערב על דברים גרועים יותר, כמו למשל לרכוש מוצרים ושירותים שבכלל המדינה לא צריכה. יכולתי גם לספר לכם על מקרים שהמדינה רכשה מוצרים ומוצרים או נכסים שהיו בכלל שלה. אז זה הסוג השני. אני יכול להגיד לכם, אבל, שבתקופה של 2003 עד 2007 עברנו על כל ההתקשרויות. מאוד יכול להיות שפספסנו, שלא הבנו, זה יכול לקרות. אבל אני יכול להבטיח לכם שעברנו אחד-אחד, אחד-אחד. ואם הושמט משהו, זה רק מהטיפשות שלי, לא מכך שנמנענו. אבל שני הדברים הללו, שתי הקטגוריות האלה הם החלק הקטן בשחיתות שלנו. החלק הגדול נוגע לקטגוריה השלישית. וזו הסמכות שנוגעת ליכולת הפעולה של שחקנים כלכליים ביחס להפעלת המשאבים שברשותם. אתם יודעים למה? מה היה, לא קש, פטיש, שבסוף שבר את גב הגמל של אופיס דיפו? זה לא שהיה שם ניהול למופת, שלא תבינו לא נכון. אבל אם אני שם את היד על דבר אחד שאם הוא לא היה, הם לא היו נופלים, זו דעתי. אופיס דיפו, ג'אמפ, מתאים לי. אני לא רוצה להרוג רשתות אופנה שדיברנו עליהן והן קיימות ואני מבלבל. דפנה לוינסון או שאני, לא, ממש לא, סליחה, תמחקו. אבל יש, אני לא מספיק בקיא באופנה, אבל יש לא מעט רשתות אופנה בשנה, שנתיים האחרונות, בכלל רשתות קמעונאיות, שפשוט קורסות, כולן עסקים קטנים ובינוניים. לא הגדולים. הגדולים ממש לא קורסים. אבל רשתות קמעונאיות קטנות ובינוניות בתחום המזון, בתחום האופנה ובתחומים אחרים, קורסות. קורסות. אז אם אתה שואל את עצמך מה המכנה המשותף, אני אגיד לכם מה המכנה המשותף. זה שב8 שנים האחרונות נתנו לעזריאלי ומליסרון להשתלט על כל הקניונים במדינה. והם היום 80% משוק הקניונים. מה הם עשו בעקבות זאת? שילשו את המחירים. שילשו את המחירים. מה זה עשה? זה גרם לעסקים האלה להתמוטט. גרם להם להתמוטט. מי שנשאר זה גדולים יותר, שיכלו להעלות את המחיר למי? לנו, לכם. עכשיו אני אשאל את עצמי, מלא הם היו בונים את כל הקניונים הללו. מלא. גם זה לא בטוח שזה בסדר. כי גם כן, כדי לבנות, צריך לקנות קרקע, נכון? אם הם היו נולדים עם הקרקע, או יורשים את הקרקע, בסדר, אוקיי, מה לעשות?
אבל הם קנו את הקרקע. גם את אלה שהם בנו, הם קנו. היו צריכים יותר. אבל חלק גדול מהקניונים הם גם לא קנו את הקרקע ובנו, אלא מה? קנו את הקניון עצמו או התמזגו ביניהם. אבל יש חוק במדינה הזאת, חוק ההגבלים העסקיים. לפעמים השפה העברית מגלה לנו הרבה יותר מה שאנחנו חושבים. איך אומרים ממונה על ההגבלים? בוא, אז איך אומרים ממונה על ההגבלים באנגלית? Anti-Trust Commissioner, נכון? בוא נתרגם. Trust, הגבלים. Commissioner, ממונה. איפה הוא אנטי פה? בארצות הברית הוא הממונה נגד ההגבלים. בישראל הוא ממונה על ההגבלים. הוא לא נגד. זה רק אני השלילי. מי נתן להם לקנות? עכשיו, יכול להיות שזה לא ביתר, זה רק באימנות. זוכרים את האימנות? לפני איזה שנתיים, יש לי קורס בתואר השני שלנו, ששם אני מלמד על המדיניות הכלכלית והחולאים שלה. ואני אומר ש90%, וזה לא דבר חריג, בכל העולם אנחנו מכירים את זה, 90% מהפער ברמת החיים זה פונקציה של המדיניות הכלכלית. רק 10% זה כל היתר, ביטחון, משאבי טבע, לא יודע מה, שלום, חלום, מה שאתם רוצים. 90% זה המדיניות הכלכלית, 40% זה שחיתות, 50% טמטום וחוסר ידע. אבל הסך הכל זה 90. ואני מלמד שם על אחד השיעורים, אני מלמד על הנושאים של הקניונים. עכשיו, שאתה בדיוק, כשיש לך שיעור ואתה מלמד, אז אתה יותר חושב על זה לפני השיעור. ואחרי השיעור זה עוד תריד לך בראש, והנה אני קם בבוקר, מה אני רואה? שהמונה על ההגבלים נתן לעזריאלי אישור עקרוני. עקרוני. לא חושב שיש דוגמה בהיסטוריה שהאישור עקרוני לא הפך קבוע, אבל יכול להיות שכן, אני לא יודע. אישור עקרוני לקנות את הקניון בבת ים. ואני אומר, תגידי, בן אדם הזה אין לו גבולות. אין לו גבולות? מה הוא רוצה, שהמחירים פה יהיו פי 5? פי 3 לא טוב? עכשיו, באופן עקרוני, אתם מראיינים אותי הרבה, נכון? אבל בכלל אני יכול כל יום רק להתראיין, לא יהיה לי עבודה אם אני רק אתפנה לזה. אז בדרך כלל אני פעם בשבוע, פעם בשבועיים, וגם עובד, מה לעשות. אמרתי באותו שבוע, מי שלא פונה אליי, אני מתראיין אצלו. רדיו, טלוויזיה, אינטרנט, מה שאתם רוצים. הסכמתי להכל. עכשיו לא משנה מה שואלים אותי. שואלים אותי, לא יודע, לחסה בשטחים, ואני אומר להם, זו שאלה מצוינת, אבל אני רוצה להגיד לכם שהנושא החשוב ביותר היום זה לא החסה בשטחים, זה הקניון בבת ים, או לא, סליחה, הראשון היה בנתניה. או בת ים, אולי אני מבלבל, זה היה בת ים, לא זוכר. אחרי שבועיים שאני לא סותם את הפה, לא משנה מה, רק זה, רק זה, הוא מבטל את האישור העקרוני. עובר חצי שנה, אותו סיפור. עכשיו עם נתניה, לא, עם בר שבע. שוב פעם, אני עולה, עשיתי מזה קמפיין אישי. שוב פעם הוא מבטל. עכשיו אני שואל את זה רגע, ואם לא היה שיעור אצלי? עכשיו זה נראה לכם נורמלי? זה האימא של האוליגופול הכי דורסני שיש פה במשק היום. הכי דורסני, אני אומר לכם, האוליגופול הכי דורסני. אם אני שר אוצר, ואני לא הולך להיות, כן, אני רק אומר את זה כצורת התבטאות. זה הדבר הראשון שאני מטפל בו. פיקוח על המחירים. קוסוכטו. פיקוח על המחירים. לא אחרי 10 שנים. לבדוק שהקוטג' עלה ב-4 אגורות. זה עלה פה ב-200%, קיבינימט. ולפני שזה עלה ב-200%, הרוויחו? הרוויחו. את ה-22 מיליון שקל הוא קיבל שכר? קיבל. סליחה, אולי 24, אני לא זוכר, אל תפסו אותי עכשיו. אז אם הרוויחו לפני שזה היה 200%, אז אחרי שזה נהיה 200%, זה הרוויחו בריבוע?
מה זה? זה לא מחיר תורפני. בשביל מה יש פיקוח על המחירים? עכשיו, נראה לכם שוועדת הפיקוח על המחירים באוצר תדון באזריאלי? או בשופרסל? או באייפקס? תנובה? נראה לך? סליחה, אני מוחה על מה שאמרת עכשיו. איך את יכולה להגיד דבר כזה שהם רוצים ג'ובים? באמת. אני מבקש ממך, אמרתי כבר, לא לראות צהלרים כערים. ההימנעות הזו הפכה אותנו לאחת המדינות הכי לא תחרותיות בעולם המערבי. לא רק בעולם המערבי, יש 50 מדינות לא מערביות שהן יותר תחרותיות מאיתנו. 50 מדינות. שאני אומר לעצמי, רגע, הצריכה הפרטית בישראל היא 600 מיליארד שקל בשנה. אתם מוצאים 600 מיליארד כל שנה. אנחנו מקום 81 ברמת התחרותיות בעולם. אני אומר, בואו לא נגזים. לא מצפה להיות מקום ראשון. גם לא מקום עשירי. בוא נהיה כמו בעוני. המדינה הכי, עם הביצועים הכי עלובים במערב. אבל לפחות במערב. אז בוא נתקדם, נראה לי יעד ריאלי, ממקום 80 למקום 40 או 30. זהו, נראה לי ריאלי. לא נראה לי איזה אתגר, ואני אומר לכם גם חם מקצועית, לא איזה אתגר בלתי אפשרי. אני אומר לכם, תמנו צוותים ראויים, כמו ברכב, 6 חודשים אתם זהים את כל ההגבלים. או רובם לפחות. עכשיו, בואו נחשוב בהיגיון. אם אנחנו מתקדמים ממקום 80 למקום 40, כמה אחוזים של ההוזלות זה שווה? קשה לדעת, אני יכול להגיד לכם שבשוק הרכב, אני עשיתי לישראל כץ עוול, כי מתוך ה-52, איזה 2 או 3 הוא כן ניסם. הוא לקח את הפרק של החלפים, אחד הפרקים היותר קטנים, אבל כשאין סוס גם חמור טוב. ומתוך הפרק הזה הוא עשה חצי. זאת אומרת, הוא הוריד חצי מההגבלים בשוק החלפים, בלבד. לא את כל ההגבלים בשוק החלפים, חצי. איזה מחירים? כמה זה הוריד במחירים? 30%. אני אומר לכם שאם הוא היה מיישים... האמת שזה מסובך, אבל אני אגיד לך. אני לא רוצה, כי זה יבזבז לי את הזמן, ואני אגיד לך כן. אם הוא לא הוריד את הדוח מאתר משרד התחבורה, אתה יכול לגלוש, להוריד את הדוח, יש 100 עמודים, כל הגבל, הסבר. בסדר? אם לא תבין, המייל שלי גם בקריה אקדמית אונו, ואני אענה בשמחה. בכל מקום, חצי מההגבלים רק בחלפים, 30%. אז בסדר, זה שוק באמת לא תחרותי במיוחד. אבל ממקום 80 ל-40, בואו נהיה שמרנים מאוד. ג'ון מיינרד קיינס אמר, עדיף להיות בערך צודק מבטוח טועה. אז אני לא אגיד לכם 20% ירידת מחירים כללית. בואו נלך 5% צנועים. אתם מסכימים איתי שזה 40 מקומות ברמת התחרותיות בעולם, 5% זה לא בשמי? על 600 מיליארד, אתם יודעים מה זה אומר? שאנחנו משלמים 30 מיליארד, 30 מיליארד, כל שנה סתם, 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 לא חבל. וכפי שראינו עם דנקנר, זה גם לא מציל אותם. אתם יודעים מה זה 30 מיליארד? זה לעשות את המע"מ 10%. למשל. אז ההימנעות מקבלת החלטות. עכשיו בואו ניקח עוד דוגמה. חוק עידוד השקעות הון. חוק עידוד השקעות הון, נשמע טוב. רואים לך. אם תיתן עכשיו מיליארד דולר לאינטל, תרוויח, לא יודע, 2,000 מקומות עבודה. לפני 4 שנים תקפתי את הפעם הקודמת שהם נתנו את למענק למפעל הקודם. ואמרתי, אם אתם תיתנו,
תספרו 3.5 שנים. 3.5 שנים בול. בעוד 3.5 שנים בול על היום, הם באים מבקשים עוד מיליארד. אתם יודעים למה? כי אורך החיים של המפעל הדפוק הזה זה 3.5 שנים. אז אתה נותן להם מיליארד דולר, מקבל 2,000 מקומות עבודה, אבל מה? ל3.5 שנים. בעוד 3.5 שנים, באים אליהם, אומרים לך, או שאני אפטר 2,000 איש, או שאתה מביא לי עוד מיליארד. הרואין יותר זול, כבר אני אומר לכם. עכשיו, תחשבו רגע בהיגיון. 3.5 שנים, גם משהו שיהיה 2,000 מקומות עבודה, מה, אינך צרה ב... גם אומרים לך, אם אתה לא תיתן את המיליארד דולר, הם לא יקימו את המפעל. עכשיו, מכיוון שהמיליארד דולר הוא בצורת פטור ממס, אז אם לא יקום מפעל, ממילא לא יהיה לך מס, אז ממילא, זה לא באמת שאתה מפסיד כסף, נכון? אתה אמנם יוצר פה אי שוויון, אבל לא נורא, אתה לא באמת מפסיד כסף. ומרוויח חינם 2,000 מקומות עבודה. אבל זה רמאות. למה זה רמאות? מכיוון שמה הם יעשו עם המיליארד דולר האלה? יקוימו מפעל, נכון? המפעל הזה, מה הוא יעשה? ייצא, נכון? טוב, עכשיו אינך הצערה בייצור? בואו נראה. הייצוא הזה נניח יזרים לנו עוד מיליארד דולר בשנה? מה יעשה המיליארד דולר הזה בשנה? אתם יודעים מה הוא יעשה לשאר החליפין? יוריד אותו. יוריד אותו. עכשיו, אתה ידידי, עסק קטן, יצואן קטן, ואתה רוצה להשקיע בקו חדש לייצוא. ב3.5 היית רווחי. אם זה יורד ל3.40 בזכות הדולרים החדשים של אינטל, אתה כבר לא רווחי. אז אתה לא מקים. אינטל לא אכפת לו עם ה-3.40, למה? א', מכיוון שממילא רוב ההוצאה שלו היא בדולרים גם כן, יבוא. הם מייבאים את המכונות, הם לא מקימים את זה פה. הם רק מרכיבים את זה פה. ב', הוא מסובסד, מה אכפת לו? 3.40 בלי מס זה יותר טוב מ-3.50 עם מס. אז הוא מסובסד, אז הוא ממשיך. עכשיו אתה, הבעיה שלך שאתה, הקמת את המפעל הקטן שלך לפני שנה. אתה כבר הקמת אותו וחשבת שיהיה 3.5. אז מה יקרה לך? אתה פושט את הרגל ויוצא. אז בעצם אנחנו מחליפים זרם של מיליארד דולר של ייצוא של החברים האלה, העסקים הקטנים והבינוניים. ייצוא לא מסובסד ולכן הוא יותר יעיל, עם תפוקה יותר גבוהה. מחליפים אותו במיליארד דולר אחרים של ייצוא שהוא מסובסד, בעיה ראשונה, תופס אותנו במקום רגיש כי כל 3.5 שנים, 2,000 איש, בעיה שנייה, והבעיה השלישית שאנחנו הופכים את כל הייצוא שלנו להיות מרוכז בידי 3-4-5 ידיים. וכשיש ריכוזיות, מה הם עושים? תופסים, סליחה, זה כבר תפוס, אין מה לתפוס שוב. אתם תמצאו על זה צוותים של רשות המיסים אולי, פרוטוקולים, עבודות. הם כל כך מומחים בתחרותיות, כמו שאמרנו עם הרכב, אז אולי עשו תחרותיות הייצור? לא, זה הם לא עושים. חלילה. יתר על כן, תראו את ידידנו נוחי דנקנר, העובד הסוציאלי של ישראל. שאני מרגיש נוח לרדת עליו, כי פחות או יותר, אני בין הבודדים שירדו עליו כשהוא היה חזק. בטוח שהיה. נוחי דנקנר עשה עשרות רבות של עסקאות, שהמשמעות הכלכלית שלהם קטנה, כדי לייצר אירוע חשבונאי גדול וזמני, שיאפשר לו לחלק דיבידנד, להחזיר את החובות האישיים שהוא לקח, על חשבון מי? קרנות הפנסיה. עכשיו, יש מפקח על הדבר הזה. קוראים לו הרשות לניירות ערך.
איפה רוב בכירי רשות ניירות ערך הלכו לעבוד אצל או עם? תראו, פה יש אנשים מאוד מסוכנים, אני אומר לכם. זה אנשים שחושדים בקשרים. דעתי, היור הנוכחי הוא קודמך בתפקיד. תיווך בעסקה. נכון. לא סתם. כנראה צריך לבוא מהקריה האקדמית אונו כדי לעשות סדר. בכל מקרה, זו עוד רשות שאפשרה לג'ונגל פשוט. ואיך? לא תתפוס אותם במעשה. ההימנעות. ההימנעות מלהפעיל את הסמכות. אז אתה רואה את זה ברשות המיסים, אתה רואה את זה ברשות ההגבלים, אתה רואה את זה באגף התקציבים, אתה רואה את זה ברשות ניירות ערך, אתה רואה את זה אצל הממונה על הביטוח. ההימנעות. בואו ניקח עוד דבר. הטבות המס באופן כללי. דיברתי על חוק עידוד השקעות הון, שהוא אחת מהטבות הגדולות. אבל הטבות המס מתבטאות גם בסעיפים קטנים. ופה יש לי שאלה אליכם. מישהו יודע מה מספר התיקון שעבר לפקודת מס הכנסה רק לפני, לא יודע, שבועיים? 199. אתם יודעים שב-2003, סתם כי אני זוכר, זה היה 130, ו-5. אחי, זה הרואה חשבון הרציני אצלנו. אני רק יודע לדבר. אז 70 תיקונים ב-10 שנים. 10 שנים, 120 חודשים, 70 תיקונים. זאת אומרת, בממוצע כל חודשיים הם משנים את פקודת מס הכנסה. אבל זה רק פקודת מס הכנסה, מה עם המיסים האחרים? אתם תגלו שבממוצע משנים פה את פקודת מס הכנסה כל חודש. סליחה, חוקי המס כל חודש. בממוצע, פעם בחודש, תיקון. מי מרוויח מהתיקונים האלה? אמרתי שאני לא אדבר על דיור, אז אני כן רוצה להגיד משהו אחד קטן על דיור. אחת מהטבות המס שנתנו ב-2008, אם אני זוכר נכון, הייתה הטבת מס ליהודים שיקנו פה דירות. למה? אם הם עולים... אהלן וסהלן. אבל למה הטבת מס? שיבואו מבחוץ, יתחרו בזוגות הצעירים שלנו ויעלו את מחירי הדיור שלא יהיה להם איפה לגור? רבותיי, למה אתם חושבים כל חודש משנים את חוקי המס? כי ככל שהם יותר מסובכים, ככה צריך יותר יועצים. אתם צוחקים, אבל זה בדיוק... זה בדיוק מה שהספרות מראה. זה בדיוק מה שהספרות מראה. ולכן, מכיוון שהציבור לא מטומטם, מתברר שאחד הפרמטרים שמשפיעים על תפיסת השחיתות במדינות, זה היקף הטבות המס שם. ככל שיש שם יותר הטבות מס, הציבור חושב שהמדינה יותר סובלת משחיתות גבוהה. אנחנו סובלים ממכת מדינה של הימנעות. הימנעות מהפעלת הסמכויות שיש לממשלה. ואחר כך חלק מהפוליטיקאים, שכמובן פוליטיקאים שנותנים דוגמה אישית אחרת לגמרי, חלקם נמצאים פה היום. אבל הם המיעוט. אז פוליטיקאים כמו אולמרט בוכים שאי אפשר לקבל החלטות. כאשר הבעיה האמיתית זה לא שהם לא יכולים לקבל החלטות, הם לא רוצים לקבל החלטות. עכשיו, אני רוצה להסביר משהו שהוא קצת מסובך, אבל הוא מאוד מאוד חיוני להבנה. תראו, יש שני סוגים של מוצרים ושירותים. מוצר אחד, סוג אחד של מוצרים ושירותים, שאנחנו קוראים לו חד צידיים, זה מוצרים שהתועלת מעסקה לגביהם היא רק בין מי שמכר למי שקנה. אם אני מוכר לך סוודר, אני ספק סוודרים, אני מוכר לך סוודר, ואת קנית, נניח ב-100 שקלים, אז נוצר תועלת אצלך ואצלי. אני מכרתי לך ב-100 כי כנראה זה עולה לי פחות, ואת קנית ב-100 כי לך זה שווה יותר. אז שימו לב, נוצרה תועלת רק
ביני ובינה, כאילו שלחתי זרוע של תועלת ביני ובין הגברת, ונוצרה תועלת. האם לך זה שינה משהו שמחרתי להספדר? לא, מה זה אכפת לך? אלא אם כן את הבעלה, כן? אבל זה לא אכפת לך. ואם מחר היא תגלה איזה דפקט בסוודר ותבטל את העסקה, זה יפגע בך? לא. אז המוצרים החד צידיים זה מוצרים שהתועלת נוצרת אך ורק בין הספק ומשכנה, הצרכן. זה לא מעניין אף אחד אחר. יש סוג שני של מוצרים שנקרא דו צידי. שם התועלת היא משולשת. למי יש פייסבוק, אני יודע, נניח. למי, חבר'ה? למי יש פייסבוק? לרובכם. אבל תחשבו, מתי נולדה הפייסבוק? מתי? לא יודע, לפני 5 שנים? 7? 10? 8? בשנה הראשונה. נניח היה רק 1,000 איש הראשונים שם, בארצות הברית. ואני הייתי בא אליכם ואומר לכם, בואי, תכנסי רבע שעה, תירשמי, תשלמי $100, תהיי מנויה, נניח. זה היה מעניין אותך? לא, כי מה יש לך לעשות עם זה? עוד אף אחד מחבריך לא ישתמש בפייסבוק, אז זה לא מעניין אותך. אז התועלת עבורך היא 0. אבל אם אתה מגלה ש10% מהחברים שלך עשו את הפייסבוק, פתאום התועלת שלך היא כבר לא 0. ואם 10% נוספים מהחברים שלך יעשו פייסבוק, פתאום אתה תגלה שמה שלפני שנה היה תועלת 0, עכשיו היא תועלת מאוד גדולה. זאת אומרת שכל עסקה, כל מנוי חדש, מעלה את התועלת של הישנים, יוצר לעצמו תועלת, ומנקודה מסוימת, מאיזה מסה קריטית מסוימת, זה נהיה נזק אם אתה לא מתחבר. אם מסה קריטית מחבריך נמצאים בפייסבוק, או בטוויטר, או אני לא יודע מה, לא משנה עכשיו, בסלולר, אתה לא יכול להרשות לעצמך לא להיות. זאת אומרת שכל עסקה במוצר דו-צידי לא רק מייצרת תועלת, כמו עם הגברת אני והסוודר, אלא מעלה את התועלת של הקודמים שהיו הראשונים ולא היה להם הרבה שימוש, עכשיו נהיה להם הרבה, יוצר התועלת לעצמך ומגדילה את התועלת לבאים בתור שכדאי להם מהר להיכנס. מה זה עושה? אם הגעת למסה קריטית הזאת, זה אומר שהמוצר או השירות או המאפיין הזה של המשק ישתלט על רוב המשק. לא כל המשק, הנה עובדה, היו כאלה שלא הצביעו. אני מניח שחלקכם אין. אבל עדיין רוב הציבור יש לו. אז ברגע זה מגיע למסה קריטית מסוימת, זה מגיע לרוב הציבור. אם זה לא מגיע למסה קריטית, זאת אומרת שזה ייעלם. יכול להיות שיישאר קצת, אבל זה ייעלם. לא יהיה תופעה נרחבת. אבל זו נקודה מאוד מאוד חשובה בגלל ההיבט הבא. אם אני מוכר סוודרים ב100 שקלים ונכנס עכשיו עוד יצרן שמגדיל את ההיצע של הסוודרים, נניח ב3%, אז יכול להיות שמחיר הסוודרים עכשיו ירד ב3% כדי לעכל את היצרן החדש. ואם הוא יצרן חדש רק ב1%, אז יכול להיות שזה ירד רק ב1%. ואם ייכנס 10%, אז יכול להיות שירד ב10%. במילים אחרות, 100 שקל היום מחיר שיווי משקל הסוודר הוא שיווי משקל, אבל הוא לא מאוד יציב, כי מחר יכול להיות 99, מחר יכול להיות גם 98, מחר יכול להיות גם 97, או לצד השני. כל נקודה יכולה להיות שיווי משקל. אמנם לא מאוד יציב, אבל יכולה להיות שיווי משקל. בשווקים הדו-צידיים, מכיוון שיש מסה קריטית, אם הגעת, תשתלט על הכל, או על הרוב, אם לא הגעת, תרד למטה. לרמות מאוד נמוכות. זאת אומרת שיש רק 2 שיווי משקל אפשריים. או מעט מאוד, או הרבה מאוד. לצערנו, שחיתות היא מוצר או שירות או מאפיין דו-צידי. תכף אני אוכיח לכם את זה. אם אני עכשיו, נניח בהנהלת האוצר, ואני מקבל החלטה שהיא לא נקייה, להימנע מפעולה מסוימת. לא להסיר איזשהו הגבל עסקי, נניח, בענף מסוים. עכשיו, איתי, אתה שקלת להיכנס לשוק.
שקלת, מה אתה עושה עכשיו? אתה אומר, רגע, מה זה? הוא מקבל פה החלטות בצורה מושחתת, אני אכנס ישקיע, מחר הוא ימשיך עם ההחלטות האלה ואני אפסיד את עוני. יצרתי לך נזק, למרות שלא עשיתי איתך שום עסקה, את העסקה עשיתי איתו. עשיתי את השינוי הזה בשבילו, או נמנעתי בשבילו. ומה אתה תעשה? אתה כבר נכנסת לפני שנה. מה הערך של ההשקעה שלך עכשיו? ירד. אבל לא עשיתי את השחיתות עכשיו איתך, איתו עשיתי. אז מכיוון שהשחיתות פוגעת לא רק במקום, אלא גם בשחקנים האחרים שנכנסו קודם, וגם באלה שהיו אמורים להיכנס, זה בדיוק אותו מאפיין של הדו-צידי. ולכן יש רק שני שיווי משקל בשחיתות, או מעט מאוד, או הרבה מאוד. מה שזה אומר שהשיווי משקל הוא מאוד יציב, כי אין לידו שמאלה או ימינה נקודה אחרת שיכולה להיות גם שיווי משקל. הנקודה של השיווי משקל הבא היא מאוד רחוקה. לכן מדינות מתאפיינות בשיווי משקל יציב של הרבה שחיתות או מעט שחיתות. עכשיו כמובן שיש עוד גורמים שמשפיעים על רמת השחיתות, כמו למשל אם אתה דמוקרטיה. אז אם אתה דמוקרטיה, הרבה שחיתות אצלך זה יכול להיות מעט מאוד אם אני משווה אותנו לאפריקה נניח. אז צריך גם להסתכל על הספירה שבה אנחנו נמצאים, אבל בגדול או שיש מעט או שיש הרבה. עכשיו מכיוון שהשחיתות פוגעת בהשקעות, בצריכה כפי שאמרנו, בפנסיה, ביזמות, בסחר, ובכל פרק בספר החדש באמת עוסק בכל רובד ורובד כזה. איך זה משפיע ולמה זה משפיע. אבל מכיוון שזה משפיע על כל כך הרבה רבדים, התוצאה היא ש-40% מהפער ברמת החיים בין מדינות ניתן להסבר כפונקציה של הפער ברמת השחיתות בהן. 40%! וזה מאוד יציב. אז המאפיינים הדו-צידים של השחיתות גורמים לה להיות יציבים מאוד, בין אם היא מעטה ובין אם היא רבה. ההשפעה על רמת החיים, 40%, הרבה מאוד. מפה אתם מבינים, זה לא נס רע שקרה לנו שאנחנו גם עם רמת השחיתות הכי גבוהה במערב וגם עם רמת העוני הכי גבוהה במערב. זה אחד נובע מהשני. זה לא מקרי. אני רוצה לסיים בסיפור אחד, שמחבר לפחות חלק מהנקודות שנגענו בהן. ואתם צריכים להבין שמכיוון שהשחיתות היא בעלת מאפיינים דו-צידיים, או שהיא רבה, או שהיא מעטה. ואם יש כבר נורמה של נמנעים מקבלת החלטות, מחשש שלא יעסיקו אותך, אז אתה רואה שהנורמה הזאת היא גורפת. היא גורפת בגלל המאפיינים הדו-צידיים. ולכן כשאתה מגיע למקום כמו משרד האוצר, לא כולם, אסור להגיד, יש הרבה אנשים טובים, בוודאי בדרגות הביניים ומטה. אבל בדרגות הכי בכירות, אלה שהולכים להיות מנכ"לים בחברות ציבוריות, הפוטנציאל הוא מאוד גבוה לקבלת החלטות שמונעת משיקולים זרים. מאוד גבוה. אלא אם כן, אתה ממש נחוש בדעתך לגמור את הקריירה העסקית שלך. וכיוון שזה כך, אז אתה מוצא שבכל מעשה, ואתם רואים את זה בפרשות של אולמרט, זה היה מאוד בולט, כל מעשה, כל פרשה שנחקרה, ראיתם עשרות אנשים מעורבים. עשרות! זה לא שכולם קיבלו שוחד, ממש לא. אבל כולם ידעו מה המחיר אם הם לא יימנעו, אם הם לא יסתכלו לצד השני. כולם ידעו. ואני רוצה לסיים בסיפור אחד כזה בדיוק, יום אחד. קורא לי אהוד אולמרט. בכל זאת, ראש ממשלה או שהוא היה שר אוצר, אני לא זוכר כבר. קורא לי, ואומר לי, תשמע, זה היה אחרי פרשת בנק לאומי.
אז הוא אמר לי, תשמע, אני למדתי לקח, אני לא מתעסק איתך. אני לא מורה לך מה לעשות, גם אם אני אורה לך, אתה לא תעשה. אתה עם אלה עושה מה שאתה מבין. אין לי טענה, לא מתווכח לך עכשיו על זה. אבל לבקש ממך, אני יכול? טוב, ודאי. הוא אמר לי, תשמע, אני הקמתי את המכללה הטכנולוגית בירושלים. אני הייתי ראש העיר ויזמתי מפעל מבורך. והקידום של העניינים שלה מאוד חשוב ויקר לליבי. ליבי. יש להם בעיה, הם קנו נכס מהמנהל, מנהל מקרקעי ישראל, שתודה לאל שמיניתי שם חשב, רק לא מזמן. הם קנו נכס ממנהל מקרקעי ישראל, הם צריכים לגייס הלוואה כדי לשלם עבור הנכס הזה, הקרקע הזו, הבניינים האלה, וכדי לקבל הלוואה מבנק פרטי. הם צריכים אישור מהחשב הכללי. עכשיו, אני אפילו לא הבנתי למה. אמרתי לו, למה? מה זה ענייני בדיוק? אמר לי, לא, כי הוא כבר בקי, היה יותר מני, דרך אגב. כי הם גוף נתמך. כיוון שהם גוף נתמך, אז כשהם לוקחים הלוואה מגוף פרטי, החשב הכללי צריך לאשר כדי לבדוק שהם יוכלו להחזיר את ההלוואה, שהכספי תמיכות לא ירדו לטמיון. אחרי תמכנו בגוף שהתמוטט. מה עשינו בזה? אז מתברר שהיה מחלקה בחשב הכללי, שזה תפקידה בחיים. אפילו לא ידעתי את זה, אני חושב. החשב הכללי זה גוף ענק, 3,500 איש. אז מה שאני מבקש, הם לא מגיעים, הם קיבלו תשובה שהיא לא טובה להם. לא טובה להם, הם לא יכולים ככה לבצע את העסקה. אני לא אומר לך מה לעשות. כל מה שאני מבקש ממך, זה לפגוש אותם, להקשיב עם הראש שלך. אתה חכם, אולי תמצא פתרון. יש בזה משהו רע? הוא שואל אותי. אמרתי לו, אדוני ראש הממשלה, ודאי שלא. אני אקבע איתם. אני אשב איתם שבוע הבא, כבר שבוע הבא אני אשב איתם. הוא אומר לי, לא, אני מבקש ממך, באמת אני מבקש ממך. תשב איתם היום. אמרתי, אבל מה הלחץ? אני עסוק נורא. הוא אומר לי, הלחץ הוא שביום חמישי, בסוף השבוע, יש איזה מבצע שומות של המנהל, והוא יפוג. אם הם לא מקבלים תשובה, אפילו אם תיתן להם תשובה חיובית שבוע הבא, זה לא יעזור כבר, הם לא יוכלו לבצע את העסקה, כי המחיר יהיה אחר. יש מבצע. אמרתי, בסדר, אוקיי, הבנתי. קראתי לאנשים, הם רצו לקחת הלוואה, הם קנו את הנכס ב10 מיליון שקלים. מכרז מכר להם את זה, המינהל מכר להם את זה, אגב, בפטור ממכרז, שמאוחר יותר התברר שאולמרט לחץ על כל חברי פנדת הפטור ממכרז במינהל, כדי שיתנו להם את הפטור. הם מלכתחילה לא היו צריכים לקבל את זה. אבל לא משנה, והם קונים ב10 מיליון שקל את ה... זה השומה. הם צריכים לגייס הלוואה של 10 מיליון שקלים, אבל כאשר הסגן שלי, אבי גבאי, בדק את הדוחות שלהם, הוא הגיע למסקנה שהם לא יוכלו להחזיר 10 מיליון שקלים. כיוון שההחזר מבוסס על תוכנית עסקית שאין לה היגיון. צמיחה פנומנלית בהיקפי ה... סטודנטים, שזה לא סביר שזה יקרה בתקופה כל כך קצרה. אם זה יקרה, הם יכולים להחזיר. אם זה לא יקרה, לא יחזירו. אז הוא יישאר להם רק 4 מיליון שקל. כי זה מה שהיה נראה לו גידול סביר. 4 מיליון לא עוזר. אני יושב איתם, ואני אומר להם, תשמעו, יש לי רעיון. אנחנו נפרוס לכם את התשלום של 10 מיליון. אתם תשלמו עכשיו 4 מיליון. ניתן לכם אישור ל4 מיליון. אם תגיעו בתום השנה הראשונה, למספרים שאתם אומרים שאתם תגיעו בתום השנה הראשונה, ניתן לכם עוד 3 מיליון אישור. אז תלכו לבנק, תיקחו עוד 3 מיליון, תשלמו לנו, נפרוס לכם את התשלום בהתאם עם ריבית כמובן. תגיעו למספרים בתום השנה השנייה, ניתן לכם אישור ל3 מיליון האחרונים. והנה. גם הדוב קיבל את שלו, וגם הזאב קיבל את שלו, והכל בסדר. מאוד לא מרוצים. אמרתי להם, למה? אבל קיבלתם מה שאתם רוצים. ואם המינה לא יסכים, יסכים. אני אדבר עם החשב, זה איש שלי. אני מיניתי אותו, עובד של החשב הכללי. יהיה בסדר. כלומר, אני בריבית.
אז אומרים לי, כן, אבל זה ייקח זמן לשנות את מסמכי ההלוואה. ואנחנו חייבים לגמור עם זה עד סוף השבוע. אמרתי להם, למה? אומרים לי, כי עד סוף השבוע פג התוקף של הערכת השמאי, שלפיו קבעו את המחיר של 10 מיליון. אמרתי, אז איך תזדרזו, רוצו מהר. מה אכפת לבנק, נדמה לי זה הבנק הפועלים, אם הסכים כבר לתת לכם 10 מיליון במזומן, אז הוא בטח הסכים לתת לכם 4, מה אכפת לו? טוב, אפשר לדבר על זה? אמרתי להם, לא, זו החלטה שלי סופית. אתם רוצים, בבקשה, לא רוצים, לא צריך. אמרו, בסדר, נלך על זה. יוצאים. ואז אני אומר לאבי, תשמע, לא נראה לך מוזר מה שהיה פה? אמר לי, לא, מה מוזר? אמרתי, לא יודע, אולמרט אמר לי שיש איזה מבצע, מבצע שומות שנגמר ביום חמישי. הם אומרים שהתוקף של השמי, אחת השמי נגמר, זה לא אותו דבר. אז אבי אומר לי, טוב, מה אתה רוצה? ראש ממשלה, נראה לך... אמרתי, תעשה לי דבר, אני כבר מכיר אותו. אין מצב שהוא טעה. משהו פה לא מסתדר לי. אז אני אומר לו, תשמע, שלחנו רק לפני חודשיים את הבן אדם הכי טוב שיש לנו. אבי הרמתי, להיות חשב במינהל, תשיגו לי את אבי. אחרי 2 דקות, אבי על הטלפון, אני אומר לו, ספר לו את כל הסיפור, אני אומר לו, בחיית, לך תעשה בדיקה בתיק. אז הוא אומר לי, מה אתה רוצה בדיוק שאני אבדוק? אני לא מבין. אמרתי לו, אם אני הייתי מבין, הייתי הולך לבדוק בעצמי. בשביל מה אתה חכם? אתה איש חכם, יש לך המון ניסיון. אני סומך עליך, לך תחפש, לא תמצא, אין מה לעשות, אז בסדר, נחתום על הכל. בינתיים, אל תחתום על החוזה. אין כבר בדרך אליו, באוטו, להחתים אותו. הוא אומר לי, בסדר. הולך לתיק, והוא היה נבון הבחור הזה. חצי שעה הוא על הקו. אומר לי, טוב, תשמע, הכל פה מזויף. עצרנו את העסקה, שלחנו ביקורת חקירתית. שלחנו ביקורת חקירתית, מה אנחנו מגלים? קודם כל, השומה הייתה סדר גודל של 70 מיליון. אני לא זוכר עכשיו בדיוק את המספר, 68 או משהו כזה. נעגל את זה, 70 מיליון בכלל הייתה השומה. 40 ועוד 30. שכחתי על מה, על כל, היו שם גם קרקע וגם מבנים, אז על אחד המרכיבים זה היה 30 הזה, או 28 או whatever, ואחד המרכיבים 42. לוועדת הפטור הגיע כבר רק ה-42, החלק בערכת השמי עם ה-28 האלה עבד. עבד. ועדת הפטור אישרה 42. החבר'ה מהמכללה הטכנולוגית הגישו ערעור על ה-42. השמי קיבל עוד זה והוריד ל-40. את המרכיב הזה, הם לא ערערו על המרכיב השני. הכינו חוזה, יד נעלמה, פיזית, אני אומר לכם, כי היא נעלמה, כי היא לא מצאו. יד נעלמה נכנסה למחשב, מחקה את ה-40 בפעולת מחשב, כן? מחקה וכתבה 10. זה אבי גילה. יד נוספת, פחות נעלמה, לקחה את האישור המודפס של ועדת הפטור, שכתוב 40, עם טוש מרקר שחור, מחקה את ה-40, וכתבו 10. עכשיו שימו לב, אין מצב שהם לא ידעו שזה 40, שלא להגיד 70, כי הם הגישו ערעור על 42 וקיבלו 40, ואגב הגישו ערעור נוסף וקיבלו דחייה. המשטרה פתחה בחקירה בהוראת פרקליט המדינה. אותי לא הזמינו לתת עדות. למיטב ידיעתי את אבי הרמתי לא הזמינו לתת עדות.
את אבי גבאי לא הזמינו את עדות. את מי הם בדיוק שאלו, אלוהים יודע, בכל מקרה הם גם לא מצאו כלום. זו הייתה תקופה שכל מה שקשור לאולמרט לא מוצאים. עכשיו, אני מיניתי את אבי, שאליו אני מקדיש את ההרצאה הזו, כי אבי היה פרא אדם במובן החיובי של המילה. לא פחד מאף אחד. הפך כל אבן. היה חכם, היה חרוץ. שלום שלחתי אותו למינהל, כי המינהל הזה היה אחד המקומות הכי רקובים שהיינו אחראים עליהם. ואף אחד לא יכול להתסתדר איתם. אז אמרתי, מי הכי נבון, יצירתי, חכם, חזק, אמיץ? לא ממש התלבטתי. תמיד העדפתי לנסות ולרסן סוסים דוארים מלדרבן חמורים מצלים. לימים, עזבתי את החשב הכללי, כמו שאמרתי, כל דבר רע בסוף נגמר. והמחליף שלי כינס את ההנהלה ביומו הראשון, הנהלת החשכ"ל, ואמר, אני לא רוצה להביע ביקורת על קודמי, אבל הימים שאתם פה פותחים מלחמות על ימין ועל שמאל, על כל מיני דברים נגמרו, אני מעוניין בשלום עולמי. אבל במקום כזה, אנשים כמו אבי כבר לא מתאימים. חינו הוסר. וכשסתיים לו החוזה, ביקשו ממנו ללכת הביתה. איפה כל ההישגים? אבי לקח ללב. והלב נדם. תראו, ההשלכות החמורות של השחיתות הן מאוד מאוד כואבות. והן לא מתאימות ואי אפשר להכיל אותן בלב אחד או שניים. כל עוד זה לא ייגע בליבו של הציבור, בלבבות רבות, רבים בעצם. כל עוד זה לא ייגע בלבבות רבים, כל עוד זה יהיה נחלתם של לבבות מעטים כמו אבי או שלי, רחוק לא נגיע. המטרה של הספר וגם ההרצאה הזו, לנסות ולגעת בלב שלכם. תודה רבה.